שלום, שמי מוטי, ואני אראה לכם היום איך מוסיפים את אפליקציית התרומות לדף הפייסבוק שלכם, לקמפיין שלכם. אם תרצו תוכלו להוסיף גם את אפליקציית המתנדבים בדף הפייסבוק. בעזרת האפליקציות האלה אתם תוכלו לקבל תרומות ישירות בדף הפייסבוק שלכם, ואם תרצו גם לקבל בקשות התנדבות לעזור לכם בקמפיין שלכם. אני קודם כל אראה לכם איך יוצרים את הדף בפייסבוק, ולאחר מכן אנחנו נעבור לאתר שלנו ואני אראה לכם איך מוסיפים את האפליקציות. אם יש לכם כבר דף בפייסבוק בשביל הקמפיין הזה, אז אתם יכולים להתעלם מהחלק הראשון ולהתקדם קצת קדימה בווידאו הזה ולראות איך אנחנו מוסיפים את הקמפיין, את הדף של הקמפיין, את האפליקציות לדף קמפיין. בגדול אנחנו מתחילים בדף הפייסבוק, לוחצים פה על הקישור Home, ואתם תקבלו רשימה פה בצד שמאל של הדפים שלכם, ויש פה גם קישור שנקרא Create Page, יצירת דף, לוחצים עליו, ואנחנו ממליצים לבחור דף של ארגון, זה תלוי בכם, ולבחור גם כן cause, אוקיי? כי אתם מנסים לגייס תרומות לקמפיין. אני אצור דף קמפיין שנקרא עזרו לתושבי עוטף עזה, זה דבר שהרבה אנשים מנסים לעשות, ולוחצים על ה-Get Started. אתם כמובן יכולים לשים את השם של הקמפיין שלכם בשם. פייסבוק רוצים מידע אודות הקמפיין, הדף. אני אעשה סקיפ, אני אראה לכם איך לעשות את זה באתר שלנו. הם יבקשו כמובן גם כן תמונת פרופיל, אתם יכולים לעשות גם סקיפ פה, ואחרי זה אנחנו עוברים לחלק שבו אנחנו יכולים להוסיף את הדף החדש הזה לרשימת הדפים שאנחנו אוהבים, וצריך ללחוץ פה על הכפתור Add to favorites, ואז על הכפתור Next. אתם לא חייבים להוסיף אותו, כמובן, זה תלוי בכם. החלק האחרון זה להגיד לפייסבוק לאיזה קהל אתם רוצים שהדף הזה ייחשף, וזה כבר תלוי בכם. אתם יכולים לעשות שינויים פה מבחינת הגילאים, מבחינת המין של האנשים, דברים שהם מתעניינים בהם, זה יכול להיות גם כן לפי שפות. אני פה אוסיף את השפה העברית, אבל אתם לא חייבים לעשות את זה, ואתם יכולים להוסיף גם כן יותר משפה אחת אם אתם רוצים. לוחצים פה על הכפתור Save, ופייסבוק מיד יוצרים את הדף, וזה כל מה שאתם צריכים בעצם לעשות בפייסבוק. כל היתר אתם יכולים לעשות באתר שלנו. לא שאנחנו רוצים שתעשו את זה באתר שלנו, אנחנו מעדיפים
שתעשו רק פעם אחת את ההוספה של האפליקציות באתר שלנו, ואחרי זה את כל השינויים אתם יכולים לעשות ישירות בפייסבוק. עכשיו אנחנו פשוט נעבור לאתר תורמים.org ונבצע כניסה לחשבון. כל אחד יש לו את החשבון שלו, אני נכנס לחשבון הזה, ובחשבון הזה אני כבר יצרתי קמפיין שנקרא עזרו לתושבי היישובים בעוטף עזה, ואם אתם לוחצים פה על הכפתור אתם רואים שהתוכן מופיע כבר. אני מאוד ממליץ לכם קודם כל להוסיף את התוכן ואחר כך לנסות להוסיף את הדף של הקמפיין. זהו, זה הדף שלכם, ואתם כרגע יכולים ללכת לאתרים חברתיים ופה ללחוץ על הכפתור של פייסבוק. כמובן אתם יכולים להוסיף יותר מפייסבוק, אתם יכולים להוסיף גם את טוויטר, גם את יאהו וגם את גוגל. האפליקציה שלנו נקראת עמותת טק, בפייסבוק יגידו לכם מיד שעמותת טק, האפליקציה רוצה מידע לגבי הפרופיל שלכם ורשימת החברים. אנחנו לוחצים על continue, וכרגע הפייסבוק אומר לכם שאנחנו גם כן מבקשים לנהל את הדפים עבורכם, את הדפים שלכם, כי בלעדי זה אנחנו לא נוכל ליצור את האפליקציות, אז יש ללחוץ על OK פה, ומה שקורה עכשיו ברקע זה שאנחנו הולכים לפייסבוק, מקבלים את רשימת הדפים שלכם, רואים איזה קמפיין אתם יצרתם, ומופיע כאן השם של הקמפיין, ואנחנו צריכים לבחור את הדף. אנחנו יצרנו דף שנקרא עזרו לתושבי עוטף עזה, ולוחצים על בחר. ברקע אנחנו מיד הולכים לפייסבוק ודולים משם את כל האינפורמציה על הדף שלכם. אם הדף כבר קיים, אין בעיה, אנחנו מוסיפים אותו בכל מקרה, וכאן אנחנו בדף הזה מראים לכם את הסטטיסטיקה שלכם על המידע שקיבלנו מפייסבוק לגביכם. לי יש 30 חברים, זה לא מספיק חברים, אתם צריכים כמה שיותר חברים בשביל לקבל תרומות כמה שיותר, אז כמה שיותר חברים יותר טוב. אנחנו נותנים לכם הודעה שאומרת לכם את זה, אבל זה לא טעות, זה רק מה שנקרא recommendation. הקמפיין שלנו, הקטגוריה שלו זה קהילה, אז אנחנו הולכים ורואים איזה קבוצות יש בפייסבוק שקשורות למילה קהילה, ומראים לכם את הקבוצות האלה. אתם באופן כללי צריכים להצטרף לכמה קבוצות שאתם יכולים, אתם לא חייבים כמובן, אבל זה מומלץ. אני אגיד לכם למה, כי האנשים בקבוצות האלה הם מתחברים אליך או אלייך, וכמובן אתה יכול להזמין אותם, אתם יכולים להזמין אותם לדף שלכם, ובגדול הם יכולים להיות תורמים פוטנציאליים, אז כדאי לעשות את זה. אתם לא חייבים, אבל זה כדאי. אני הולך כרגע לעדכון של הדף של הפייסבוק, והדבר הראשון שאנחנו עושים זה אנחנו לוקחים את הדף, את התמונה של הקמפיין שלכם, והופכים אותה לתמונת הפרופיל.
אוקיי? דבר שני שאנחנו עושים זה כמובן אם אין לכם תמונת פרופיל. אם יש לכם אנחנו לא נוגעים בדף, לא עושים שום דבר. אם יש לכם, אם אין לכם תמונת רקע, אתם יכולים ליצור תמונת רקע פה. אתם יכולים לבחור רקע הדרגתי למשל, או אתם יכולים גם כן להוסיף תמונת רקע, ואני אעשה את זה, אני בוחר תמונה שיצרתי. התמונה של הפרופיל צריכה להיות 180 על 180, התמונה של הבאנר צריכה להיות 851 על 315. אנחנו מנסים לעזור לכם ולשנות את הגודל אם התמונה לא מתאימה בגודל, אבל רצוי שאתם תיצרו את זה בגודל המתאים. אז זהו, זה תהיה תמונת רקע שלי. אני רוצה להוסיף כאן תמונת צד, להוציא את התמונה של החמאסניק משם, ואני יכול לשים את התמונה בצד פה. אני יכול גם כן לסובב אותה קצת אם אני רוצה, ואני אוסיף כאן גם איזה כותרת, ואני אכתוב בכותרת הזאת משהו באנגלית, כי הדף שלי פונה גם לתורמים באמריקה. Help Gaza communities. ואני אבחר פונט גדול, 48. אתם יכולים לשנות גם את הסגנון של הפונט, ופה אני בוחר צבע לטקסט. אני אבחר לבן בגלל שהרקע מאוד כהה פה, והנה אני יכול להזיז גם את הטקסט. אתם יכולים להוסיף גם שורה שנייה אם אתם רוצים. זה רק אם לא יצרתם עדיין תמונת רקע. בנוסף לכך אתם גם צריכים לעשות שמו, כי התמונה הזאת עדיין לא נוצרה. אנחנו יוצרים אותה כרגע ברקע ומעלים אותה לפייסבוק עבורכם. השלב הבא אחרי זה כמובן לקחת את כל המידע מהקמפיין שלכם, ואנחנו רואים שאתם בשפה עברית, אז אנחנו לוקחים את התוכן של הקמפיין שלכם מהדף, דף הקמפיין בעברית. אנחנו לוקחים את הטיזר ושמים אותו פה. הטיזר הזה פה, אם תלכו לכאן, מספר האותיות המקסימלי הוא 200, אותיות בעברית לוקחות 2 בייט, זה אומר שאני צריך לקצר את זה קצת, ופה אני מופיע התוכן שלקחתי מהתוכן של הדף, והכתובת אנחנו לוקחים מהתוכן שלכם באנגלית, בגלל שהכתובת צריכה להיות באנגלית. אנחנו עושים גם geocoding לכתובת שלכם, כדי שפייסבוק ידעו במדויק איפה המקום שלכם, המיקום שלכם. אתם יכולים לבחור גם את אפליקציית המתנדבים וגם את אפליקציית התרומות.
וברגע שעשיתם את כל זה, אתם פשוט, דרך אגב, אתם יכולים להוסיף פה עוד כתובות מייל עם פסיק ביניהם. ואז אתם לוחצים על עדכון דף הפייסבוק, ואנחנו הולכים מאחורנית שמה, ומתקשרים לפייסבוק, מעלים את כל המידע הזה לדף הפייסבוק שלכם, ויוצרים עבורכם גם את התבניות לתרומה בדף הפייסבוק שלכם. ועכשיו אם אני חוזר לדף הפייסבוק ואני עושה לו רפרש, כל המידע שלקחנו מהדף של הקמפיין שלכם באתר תרומי.נט פשוט יופיע עכשיו בדף הפייסבוק שלכם לקמפיין הזה. וכמובן אתם תראו פה תבנית לתרומות ותבנית למתנדבים. עכשיו מה שיקרה זה שאם אנשים בפייסבוק יראו את הדף שלכם, הם יוכלו לבוא לפה, ללחוץ על התבנית של התרומות. זה ייראה קצת אחרת עבורם, בגלל שהכותרות האלה יהיו פה למעלה במקום פה בצד, בגלל שהם לא הבעלים של הדף הזה. מיד הם רואים את הכותרת הזאת שאומרת להם שאם הם רוצים לתרום, הם צריכים לתת לנו מידע מסוים, שממנו אנחנו דולים את האינפורמציה עליהם. לוחצים על הכפתור של פייסבוק וממשיכים, ואז ברקע אנחנו מקבלים את כל המידע עליכם, ואנחנו מראים לכם מראים לתורם את ההטבות שלכם, והם יכולים לבחור הטבה, הם יכולים לתרום גם תרומה נוספת. דרך אגב, הטקסט שמופיע כאן מופיע באנגלית בגלל שהשפה המקורית שלי היא בעצם אנגלית בפייסבוק, אז אני מקבל את כל המידע באנגלית. אתם כמובן, אם יש לכם חשבון בפייסבוק בעברית, תראו את כל המידע הזה בעברית. פה התורם יכול לבחור כמה הטבות, איזה הטבות הוא רוצה. למשל הוא יכול לבחור שתי הטבות כאן, ואנחנו מראים לו מה-total contribution. הוא יכול להוסיף תרומה, ללחוץ על contribute, ואז הוא תורם דרך כרטיס האשראי שלו. הכסף עובר ישירות לחברה שלנו בארצות הברית שנקראת תרומי.נט, ומשם אנחנו מעבירים לכם את הכסף בתום הקמפיין שלכם. מה שכן אני רוצה להבהיר לכם זה שפייסבוק נותנים לתורמים עד 3 חודשים לשנות את דעתם ולבקש ביטול של תרומה. זה אומר שאנחנו בתום הקמפיין שלכם לא נוכל להעביר לכם את הכסף שתקבלו בפייסבוק, אלא אם כן אתם תיתנו לנו כרטיס אשראי, שבמקרה ואתם תקבלו ביטול תרומה, אנחנו נוכל לגבות את הכסף בחזרה מהחשבון שלכם. אם אתם נותנים לנו אמצעי תשלום, אז אין בעיה.
אנחנו מעבירים לכם מיד את הכסף. אם לא, אנחנו צריכים לחכות עד שיעברו 3 חודשים מהתרומה האחרונה. בנוסף לכך אתם מקבלים תבנית של מתנדבים, ואם לוחצים עליה, אנשים מפייסבוק שרוצים להתנדב ולעזור לקמפיין שלכם יכולים ישירות מפה. הם לוחצים על התבנית של מתנדבים, מקבלים את אותה הודעה, בכדי להגיש בקשת התנדבות צריך ללחוץ פה על הכפתור, הם לוחצים על הכפתור ואנחנו מודיעים להם שאנחנו צריכים פרופיל, מייל, תאריך לידה, ההיסטוריה של העבודה שלהם והיסטוריית החינוך שלהם, וכמובן גם כן העיר שבה הם גרים. ואם הם לוחצים על continue, זה כל מה שהם צריכים לעשות. אנחנו מיד מקבלים את האינפורמציה מפייסבוק ושולחים לכם מייל שמודיע לכם שיש לכם בקשת התנדבות חדשה, והעתק של המייל הזה נשלח גם כן למבקש הבקשה. זהו, זה כל מה שאנחנו היינו צריכים להראות לכם. שיהיה לכם בהצלחה בקמפיין. תודה.